ראיתם, קיבלתי סקירה מאחד הקצינים הכי טובים שיש לנו במשטרה, וכמובן המאמר היקר כאן, מפקד המרחב, קליין, שגם הוא אחד הקצינים הכי טובים שיש לנו במשטרה. אני חושב שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים, מהשוטרים שלנו, מהקצינים שלנו, מהלוחמים שלנו. חתירה למגע, יורים עליהם, חותרים למגע, נחישות, ומנטרלים, לא חשב, גם הורגים את מי שמאיים על החיים שלכם. פעם היו שרים שגמגמו בדברים האלה, אני אומר לכם בצורה מפורשת. זו המדיניות. זו המדיניות, ריבונות, משילות. מי שמנסה לפגוע בשערה, בשערות ראשכם, טוב מאוד שפוגעים בו בחזרה, וטוב מאוד שאתם כאן. רק תמשיכו. לא משלה את עצמי, יש עוד הרבה מה לעשות כאן, אבל הרוח הזאת של משילות, של ריבונות, הרוח הזאת של חתירה למגע, הרוח הזאת שפעם כשירו כאן, המשטרה לא נכנסה. היום כשיש כאן יריות המשטרה נכנסת, זה בדיוק מה שאני מצפה מכם. אדוני השר.